שחור לבן בשבוע שחל בו תשעה באב ומרגיש לכולנו כמו חורבן הבית. ומה שקורה השבוע בכנסת, נעסוק השבוע, אי אפשר להימנע מזה. שלום לך, משה. שלום, שבוע החדש. איך התחושה שלך בשבוע כזה? חייב לומר, תחושה קשה. כלומר, גם אם הימין ינצח, אני חושב ששני הצדדים פה מפסידים. זה ניצחון מלא מלא עצב, גם אם זה יהיה ניצחון. יש שיר של אברהם פריד, או מרדכי בן דוד, אני לא יודע, שיר חסידי, כשאח נגד אח, המנצח תמיד מפסיד. נכון. לא אגיד לך מי כתב את המינים שלו, כן. על זה דיברנו בתוכנית אחרת. הייתי יכול להגיד בבוקר הזה שיש חלק אולי שלא אכפת לו מזה שיהיה פה הפסד, אבל אני רוצה בשבוע של תשעה באב להשאיר את המילים בצורה של אהבת אחים מוחלטת. שחור לבן, מתחילים. בוא נתחיל קודם כל עם ענייני בריאות, ייחולים לראש הממשלה, אבל קודם כל בוא נתעדכן. העיקר הבריאות, כמו כן, שאומרים. כן, נתעדכן על מצבו, אז מה שנקרא מפי האיש עצמו, הנה. השעה עכשיו חצות 43, על אף התאורה, ואני רוצה לעדכן אתכם במה שעומד להתפתח. לפני שבוע שמו לי מכשיר ניתור, המכשיר הזה צפצף הערב ואמר שאני צריך לקבל קוצב לב. ואת זה אני צריך לעשות עוד הלילה. אני מרגיש מצוין, אבל אני מקשיב לרופאים שלי. עד לדקות האחרונות אני מדבר עם עמיתיי, עושים את הסידורים להמשך, מקווה שתושג הסכמה, אבל בכל מקרה, הרופאים אומרים לי שאני אהיה חופשי, אחרי הצהריים כבר, אשתחרר מבית החולים, אוכל להגיע לכנסת להצבעה. תודה לכם. שמע, יש היסטוריה של הסתרה בריאותית, של מצב... היסטוריה של הסתרה. מגולדה מאיר ומנחם בגין ואריק שרון, שכולנו שמענו מפי הרופאים שמצבו מצוין עד לאירוע השני. מתלוצץ עם רופאיו, כן. והתחושה היא שאותו דבר קורה עם נתניהו. תדע, פתאום אתה מבין שההתייבשות כנראה לא הייתה התייבשות, וגם עולה השאלה, למה את הסרטון הזה רואים אחרי ולא לפני? למה מיד כשהוא נכנס ומתקיימת הצבעה בין שרי הממשלה ובוחרים את יריב לוין, כן, אפרופו מחליפו ממלא המקום, למה הציבור לא יודע על זה אונליין? ופה אפשר להכניס את השאלה, עד איפה הציבור צריך לדעת? כל דבר, כל פיפס, אתה רואה בן אדם שמתפקד, לא בן אדם שהוא נמצא על סף הקשירות. איפה נגמרת הפרטיות ומתחיל זכות הציבור לדעת? במה? ראש הממשלה הוא לא אדם פרטי. בארצות הברית נתנן... גם הגוף שלו לא פרטי? שהנשיא אחת לחצי שנה נותן דוח בריאותי על מצבו, נתניהו לא עושה את זה. אנחנו יודעים כמה ביידן, אנחנו רואים את הפער בין הדיווחים לבין מצבו של ביידן. גם בארצות הברית אתה רואה ושם הפערים קיצוניים. פה השאלה באמת, כאילו אם עכשיו היית יושב והיו מבקשים לנסח ממך את הכללים האתיים של האירוע הזה, היית אומר, לא משנה, יש לך פריחה באור, תדווח? במיוחד אם ראש ממשלה נמצא באירוע לבבי, והוא נכנס לבית חולים, הציבור צריך לדעת את זה לפני ולא אחרי. השאלה מה האירוע לבבי? הוא לא בקשירות, הוא נכנס לניתוח בהרדמה מלאה, אז הציבור צריך לדעת על זה. לא, זה לא היה ניתוח בהרדמה מלאה. זה היה בהרדמה, השתלת הקוצב היה בהרדמה. שאלו להרדמה מקומית, אני לא בקיא ברוך השם בעניין, זה משנה, כי אז זה קשירות. אני חושב מלאה, אבל בכל מקרה הציבור צריך להיות מדווח, והתחושה היא שיש תחושה של הסתרה, ואת יודע, בימים כאלה שמדברים, כשהפוליטיקה והציבור הישראלי נמצא בכזה כאוס, זה חשוב שבעתיים שידעו שיש ראש ממשלה בקשירות מלאה, ואם לא... מה מצבו המדויק? טוב, אני חושב שסיכמנו את העניין הזה, בואו נדבר קצת על הרפורמה המשפטית, שהיא מבהירה את מדינת ישראל. אני רוצה לומר לך את התחושה שלי. עוד לפני, אתה חושב שהאירוע הלבבי של נתניהו קשור גם למתחים, תמיד הוא נהג לומר שיש באפריקה פיל עם אור של ביבי, זה מילצ'ן שציטט בשמו. אתה חושב שהמשפט שהוא עבר, אין ספק שכמות המתחים... בסוף השפיע, בסוף הכריע גם את... לקח ללב, אתה שואל. לקח ללב, כן. אין ספק שכמות המתחים שנתניהו עובר היא כמות בלתי רגילה, שאדם רגיל לא היה עומד בה. נתניהו כנראה מסוגל והתרגל לכל הדברים האלה, פיתח מסוגלות, אבל עדיין אין ספק שזה משפיע, כי אנחנו גוף של בני אדם, מה לעשות? המתח הזה משפיע, משפיע על כל אחד, בוודאי על אדם שעומד כל כך הרבה שנים במתח הזה, והוא גם לא צעיר. אולי צריך לשים קוצב לב לכנסת, לכל הכנסת הזאת. כן. טוב, אני רוצה להגיד מילה על הרפורמה המשפטית, יותר ממילה. יש תחושה שהניצחון של השמאל, הניצחון של האופוזיציה, כלומר, בעיקר בסרבנות, הוא זה שיכריע להעביר את הרפורמה. מדוע? כי אחרי שמעמידים את הצבא באיום כזה, הם לא משאירים אופציה לימין להיכנע. אם הימין נכנע, אם הימין עוצר עכשיו את החקיקה, הוא יכול לשים את המפתחות וללכת. אין שום משמעות לזה שהוא בשלטון. אמר לי מישהו בשס, בלי שמות כמובן. בכיר בשס, בלי... שאין עוד בכירים בשס, חוץ מבכיר אחד. בהבנה ובהידברות, אומר, אבל האירוע ששמים אותנו,
שאומרים לנו בעצם, אתם לא יכולים כממשלה להעביר, כי אז אין כשירות לצבא, מאלץ אותנו ללכת דווקא בדרך הזאת ולהראות שאנחנו כן יכולים. אני חושב שיש כאן תנועת מטוטלת. כשהימין ניצח וחשב שאין גבולות, בא השמאל ושם לו את המראה בפנים עם המחאה ברחובות. והשמאל במרץ, כשהוא ניצח והוא חשב שהוא יכול לקפח את הממשלה ולפרוש מהשיחות בבית הנשיא, ולהקיף את הימין והולך עד הסוף, עד הקצה, אז הימין מהצד השני חייב להוכיח. ופה השאלה. וחבל שאין מבוגר אחראי משני הצדדים, שני מבוגרים אחראיים, כן. יכול להיות גנץ ונתניהו. ופה השאלה, אבי. אחד ומגיעים להבנה. ופה השאלה, אם עוברת החקיקה, והשמיים לא נופלים, והאיומים על ריסוק חיל האוויר לא מתממשים. אם מורידים את דירוג האשראי של ישראל. אז יורידו אותו לשלושה חודשים, נגיד, ואחרי זה יעלו. האם זה אומר שהימין אומר, אוקיי, ראינו, לא קרה כלום, אפשר להתקדם הלאה. לא יתקדם הלאה, בגלל שיש לו את ביידן על הראש. והכלכלה חשובה לו, והביטחון חשוב לו, והוא ינסה אחר כך להכיל את האירוע, להגיד להם, אם נתתי לכם את מה שאתם רוצים. למרות שהוא כבר הודיע, השלב הבא זה הוועדה לבחירת שופטים. אבל באמת, בואו נראה. כבר מתחממים כאן על הקווים שני מרואיינים, גם בועז ביסמוט מהליכוד, וגם ולדימיר בליאק יש עתיד, מיד. ועכשיו איתנו חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, שלום. שלום, שבוע טוב. שלום. תשמע, אנחנו מקליטים בבוקר יום ראשון, והכל יכול לקרות, אסור לקחת ללב יותר מדי, אבל בוא נדבר על החדשה החשובה באמת של היום הזה, וזה שהבת שלך עומדת במהלך היום להתחרות באליפות ישראל לשחייה. מה אתה עושה פה בכנסת? זה מה שנקרא החיים עצמם. לא, זה מה שנקרא, זה לא סביר. זה לכן? אז יש לי מספר... במבחן הסבירות זה לא עומד. אז יש לי מספר דיונים כאן, ובערב אני נועם בפיליבסטר של האופוזיציה, אבל ון לבין, אני בהחלט מתכוון לקפוץ לווינגייט, וכן, מתרגש כמו כל הורה שהילד שלו... כן. טוב, מיד נעבור ככה על... מאחל להצלחה. כן, מיד נעבור ככה על העניינים הבוערים, ובראשם החקיקה שעומדת לעבור, והשאלה הגדולה היא, ראינו את הכלכלנים, שמענו על ההסתדרות, ראינו את הסרבנים. נשאר עוד איזה שפן בכובע לשלוף רגע לפני ההצבעה כדי לעצור אותה, או שמה שהוטל למערכה זו התחמושת שיש? זה לא עניין של שפנים, אני חושב שאנחנו באירוע מתגלגל, באמת אנחנו רואים עוד ועוד ציבורים שמצטרפים למחאה, באמת הייתה צעדה מאוד מרגשת בעיקר אתמול לירושלים, ואני הייתי לפרקים חלק ממנה. רצת או הלכת? הלכתי, נסעתי והלכתי והצטרפתי. באמת, אנשים... מה שיפה בפוליטיקה, שגם מי שברוורס הפוליטיקה, זה נקרא שהוא רץ לפוליטיקה. אנשים מכל חלקי הארץ, מכל המגזרים והגילאים. זה אירוע מתגלגל, אני מאוד מקווה שזה יגיע היום, מחר, אולי בשעות הבוקר, למסה קריטית ש... שתאלץ את הקואליציה לעצור. מה פירוש, תסביר מה אתה מתכוון? מסה קריטית שתאלץ? מה פירוש מסה קריטית? של המחאה, וזה גם של הייטק, וגם אנשי מילואים, וגם רופאים, ואני מקווה שההסתדרות איכשהו תיקח חלק ב... אבל לוין לא יעצור, אתה מכוון בעצם לגלנט, ל... אני מכוון ל... אני קורא לזה החלקים השפויים במפלגת השלטון, בליכוד, במפלגה לאומית ליברלית, יש לנו אנשים... בוא נגיד שלקראת ההצבעה שהייתה אז על מועמד הכנסת, לעבדה לבחירת שופטים, היה לכם קשר גם עם נציגי הקואליציה, גם היום אתם בקשר? אנחנו עושים את מה שצריך לעשות בכלים הפרלמנטריים וקצת חוץ פרלמנטריים שיש לנו בכנסת, וכמובן, עד הרגע האחרון, זה עבודה שלנו. אנחנו מייצגים פה ציבור, את הערכים שלו, עד הרגע האחרון, אנחנו נמשיך לעבד כדי לעצור. אני רוצה לשאול על משהו שאמרת לפני רגע, אנחנו מדברים עם ההסתדרות. ההסתדרות היא ועד עובדים, שהעובדים הללו מגיעים מכל חלקי הציבור, יש בהם חרדים, ויש בהם מתנחלים, ויש בהם ימין, ויש שמאל. איך ההסתדרות כוועד עובדים יכולה להתיימר לייצג צד אחד ולהגיד, אני משביטה, אגב, זה גם בניגוד לחוק, זה לא הוכרז סכסוך עבודה. למה אתם מצפים מהם לעשות את זה? זו בדיוק הנקודה, כי הטענה שלי, לפחות, וגם של האופוזיציה, שביטול עילת הסבירות או ביטול חובת הסבירות, זה לא עניין של ימין ושמאל. זה בעיקר, וגם בהכרח, יפגע גם בציבור, גם בציבור העובדים, כי זה בעצם פותר את השלטון מהצורך לנהוג לפי חובת הסבירות. זה יפגע בעובדים, זה יפגע בעולים, זה יפגע גם במתנחלים, זה יפגע בכל הציבורים, זה יפגע בשלטון החוק של מדינת ישראל, ולכן חייבים לעצור את זה. אתה יודע, צריך לראות את הסבירות הרי, אם אנחנו מתייחסים לזה, זה בסוף היה בשולי הרפורמה המשפטית של לוין, ומה שהסיבה שהקואליציה שמה את זה על השולחן, כי הייתה הסכמה די רחבה,
שצריך לצמצם. גם במתווה הנשיא. כן, וגם דברים שאמרנו. גם יאיר לפיד, השמענו את זה. ברק, יאיר לפיד עצמו, גדעון סער. אז בסוף, על מה, אתם יוצאים להיאבק על עילת הסבירות? על משהו שהייתם מוכנים לתת במסגרת מסע ומתן. מבחינתכם, זו ההתחלה ואתם חוששים מהמשך. אלף, אני כופר בזה. אני חושב שלא הייתה שום הסכמה, ודיברתי גם עם קארין אלהרר, וגם עם אורנה ברביבאי, וגם עם מחנה הממלכתי. לא הייתה הסכמה, בטח במתכונת שאנחנו מדברים עליה. אני גם שמעתי, אני לא חבר בוועדת חוקה, אבל ביליתי לא מעט זמן בוועדה, למעט הרגעים שרוטמן זרק אותי החוצה. ושמעתי את מרבית המומחים, כולל למשל הפרופסור אלבשן, שאי אפשר להגיד היום שהוא לגמרי בצד שלנו, אבל הוא ראה, הוא אמר באופן הכי ברור והכי צלול, החוק הזה הוא לא ראוי. החוק הזה הוא לא... אתם תופסים את אלבשן כתנא דמסייע לצד שלכם, אבל כשהוא באמצע הביא מתווה, אתם תקפתם אותו בחמת זעם. זה כמו שאתה יודע. אתם עושים כזה הפרד ומשול, מה שנוח לכם אתם לוקחים, מה שלא לא. זה כמו שהקואליציה ניסתה לגייס את פרופסור יואב דותן ופרופסור רייכמן, וכולם, כל המומחים, למעט אולי המומחים של פורום קהלת, אמרו שהחוק הזה לא ראוי ולא מדובר בצמצום עילת הסבירות, אלא בביטול עילת הסבירות, ובמדינה דמוקרטית מאוד מאוד בעייתי שהחוק הזה יעבור, ואני טוען גם מעבר לזה. אני חושב שזה לא היה בשוליים של הרפורמה, כי ביטול עילת הסבירות זה בעצם בונה את המסגרת הנורמטיבית לקואליציה לצעדים הבאים בהפיכה המשטרית. אז זה החשש שלכם, אם נתניהו נאמר אומר, כשהוא יצא מבית החולים, נאחל לו רפואה שלמה, בהחלט. יאמר, זו החקיקה הראשונה, ואחריה הכל יהיה במסגרת של הסכמה של מסע ומתן. סטיור רגועים. מבחינתכם, זה איזשהו סולם שאפשר, שמאפשר לכולם לרדת מהעץ? א', אני לא סומך על נתניהו ולא מאמין לו, ויש לי מספיק סיבות לעשות את זה. תהיה לכם ערבות של דרי. ואני חושב שהם צריכים להבין שהם לא יצרו עכשיו, ואם החקיקה הזאת, חס ושלום, יתעבור מחר בקריאה שנייה ושלישית, זה ייצור קרע, זה כבר ייצור קרע, וכבר מחרב את החוסן החברתי של החברה הישראלית, ואת כלכלת ישראל, ואת ביטחון ישראל, זה יוצר קרע שיהיה מאוד מאוד קשה לאחות אותו, ולכן שוב, יש לנו כמה שעות, 30 שעות, 40 שעות, את צריך לעצור עכשיו, להגיע למסגר כן. שידברות. אתה אומר, אם זה יעבור מחר, יכול להיות שאחרי שבאמת הוצאתם, אתה יודע, אפשר לנופף באקדח, אבל ברגע שיריתם את כל הכדורים, אין במה לנופף, אז השתמשתם בסרבנות, ובחיל האוויר, וביחידות המיוחדות, ובכלכלה, לא משנה, אז עכשיו אתם, כן. השתמשתם בכל הארסנל, ויכול להיות שזהו. אין במה לאיים יותר, כי השתמשתם בהכל. זה כמו שאני שמעתי. אז רק אני משלים ברשותך את השאלה. אז אחרי שהקואליציה תעביר את עילת הסבירות, והיא תראה שהנה השמיים לא נפלו, ראינו את מקסימום היכולות של האופוזיציה, אפשר להתקדם הלאה. זה כמו שאני שמעתי, נתניהו אמר אתמול בשיחות הסגורות כביכול, כי אנשי מילואים יירגעו יומיים שלושה אחרי אישור החוק. זה לא יקרה. זה כמו שאמרנו שהם נפלו על הדור הלא נכון ועל המחאה הלא נכונה, אנחנו לא נעצור. ואם שוב, חס ושלום, איכשהו החקיקה הזאת, אני עדיין מקווה שהיא לא, או לא תעבור, או לא תעבור בנוסח שהוא אושר בוועדת חוקה, אבל אם זה יקרה, אנחנו בהחלט נמשיך במחאה ונעתור לבגץ, האירוע הזה הוא לא נגמר. אבל עם ישראל יוצא לחופשת יולי-אוגוסט, זה יעבור, הכנסת יצא לפגרה, והימין ילמד מזה שבסוף, לא הייתי אומר הכלבים נובחים, אבל האופוזיציה נובחת והשיירה עוברת. זה מה שהימין ילמד. בסופו של השבוע הזה או בסופו של החודש הזה? זה לא המקרה. אני מאמין שזה לא המקרה. יש פה... הצעה לאבד כשירות. הרי בסוף יימצא איזשהו סולם וכולם ידברו. מרוב שמקצינים את השיח, אולי קצת קרה לכם... רק להשלים ברשותך, אולי קצת קרה לכם מה שקרה לימין. זאת אומרת, הימין התאהב בניצחון של עצמו והלך על רפורמה ללא סייגים, ואתם התאהבתם בניצחון במרץ, שהצלחתם לעצור את החקיקה, והלכתם עד הסוף, ואתם לא מאפשרים שום סולם לימין שהוא יכול לרדת בו מעץ. אני לא מחפש ניצחון, אני מחפש לשמור על מדינת ישראל יהודית, דמוקרטית וליברלית, זאת המטרה שלנו, וזה מה שהציבור שלי מצפה ממני. אני חושב שמעבר לכל אירוע הזה, שכולנו באמת מאוד מאוד מתוחים ולחוצים ודואגים, ודאגה שלנו היא אמיתית, ובאמת אני ראיתי אתמול את הציוץ של בן גביר על בר סלטים, אין לי כבר מה להגיד. גם לכם יש ציוצים אגרסיביים. אני חושב שאני... אגרסיביים מאוד מאוד. מודה. רואים את זה בכל הסקרים. שגם רוב המצביעים שלנו, וגם רוב המצביעים של הליכוד, לפחות אנשים רוצים פשרה,
אנשים כן, אבל רוצים, רואים גם בכם את הגורם האגרסיבי והמיליטנטי, שינוי. בורחים מכם לגנץ, צריך לומר. גם אם יגיע שינוי, אני לא דואג, נגיע לבחירות, יהיה בסדר. אבל... עוד לא ראיתי פוליטיקאי שאומר שהוא דואג. גם אם... גם אם אנחנו היום במצב של עימות מאוד מאוד חריף, בסופו של דבר הציבור מחפש הסכמה רחבה, ואפשר להגיע להסכמה, אבל בטח לדרוס אותנו, כפי שהקואליציה מתכוונת לדרוס אותנו בימים האלה, זה לא יעבור. תגיד, יכול להיות... אבל זו הייתה טעות שלכם, שאתם פרשתם מהשיחות בבית הנשיא, מבית הנשיא, והיום אתם באים ואומרים לנתניהו, תחזור לשיחות. קצת אנשים קצת שכחו מה קרה. אנשים קצת שכחו מה קרה ב-13 ביוני 2023, זה היה רק לפני חודש וחצי. קיבלתם את הנציגה שלכם, את קרין אלהרר. ונתניהו ולוין עשו את התרגיל המלוכלך הזה עם ניסיון לדחות את הבחירות, בניגוד להבטחה מפורשת. קיבלתם את קרין אלהרר ואז פרשתם, זה לא שלא קיבלתם נציג בוועדה. קיבלתם ואז... בגלל שאנשים קצת אולי... שוכחים לאור רצף האירועים, אז אני אזכיר שהדרישה שלנו הייתה הקמת הוועדה ולא רק בחירת נציגה. אבל אתה יודע מה הראיה שטעיתם? כי אחרי זה הסכמתם לחזור. קראתם לחזור. באותו יום אמרנו. לא, אותו יום הצבתם תנאים. שבוע שעבר ביקשתם לחזור, ונתניהו לא היה מוכן כבר. אמרנו באותו יום שברגע שתקום הוועדה, אנחנו מוכנים לחזור לבית הנשיא. והוועדה לא קמה, לא נבחרו עדיין נציגי הממשלה, ובכל זאת הצבתם לחזור לבית הנשיא. בניגוד לחוק, הוא לא שר המשפטים, הוא שר ההפיכה, ובאמת, אני מכבד אותו ברמה אישית, אבל הוא ממלא מקום ראש ממשלה עכשיו בעודנו מדבר. אני חושב ששוב, מעבר לכל, מעבר לכל הוויכוחים, אני מאמין שאפשר להגיע להסכמות עם החלקים השפויים בליכוד, ולעצור את הקרע הנורא הזה שנוצר בימים אלה בחברה הישראלית. כן, אני רוצה לדבר איתך קצת על הסרבנות. ישנה טענה שהסרבנות הצליחה במרכאות יותר מדי, עד כדי כך שהיא לא מאפשרת לימין, לנתניהו, לקואליציה, להיעתר לה, כי אז המשמעות היא של הפיכה צבאית. יכול להיות ש... שוב, במקרה הזה זו דוגמה לאובר הצלחה, עודף הצלחה, ואז זה מתהפך עליך? אני לא אוהב להשתמש במילים הלא פרלמנטריות ברעיונות, אבל הטענה להפיכה צבאית, אבל סרבנות זה פשוט קשקוש. אין פה שום סרבנות, יש פה אנשי מילואים מתנדבים שמביאים עמדה אזרחית, אם כבר... הפיכה הצבאית, אבל הם לא מרימים את הנשק, הם מניחים את הנשק. לא, אבל הם משתמשים, הם בעצם, הם מנסים להשבית את הצבא, להשבית את חיל האוויר, שהמשמעות היא שימוש בכוחם הצבאי. לא משנה אם בצורה פסיבית או אקטיבית. יש פה 29 שבועות של המחאה, וזה לא רק אנשי מילואים, זה רופאים והייטקיסטים. אני מדבר על הצבא, כי זה ביטחון המדינה. והכל נכון. אבל במקום שאותם המתנדבים שתרמו את חייהם לביטחון מדינת ישראל ותורמים עכשיו, הם מרגישים שהחוזה שהם חתמו עם מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית הופר לפחות במרכיב הדמוקרטי. אתה מצד אחד מגן עליהם, מצד שני. ואין פה מקרה אחד. אתם משחקים משחק מאוד מוזר, אתם מגנים אותם, אבל מסבירים למה הם צודקים. אין פה מקרה. מגנים? אלף הם צודקים. אני לא מגנה אותם. אמרת, אני מגנה סרבנות. אני מגנה סרבנות. אני מגנה סרבנות, אבל תומך בהם. אין פה סרבנות, וזה מצחיק שהקואליציה... מגנה סרבנות, תומך בסרבנים. זה מצחיק. רק לחדד, אתה תומך במכתב הטייסים? אני רוצה לחדד, כן. אני לא תומך בסרבנים, כן פה סרבנים. וזה מצחיק שהקואליציה שמורכבת לפחות משתי מפלגות שזה במצע הרשמי שלהם, הסרבנות והשתמטות, היא מדברת איתנו על סרבנות. אגב, מי המפלגה הכי קרבית בקואליציה הנוכחית? אתה לא יודע, אין איזונים האלה. שס? עוצמה יהודית. בסדר גמור. אתה רוצה לשמוע? עוצמה יהודית. בוא נלך, מספר 2 וסרלוף, לוחם גולני. עמיחי אליהו, לוחם לדעתי גם בגולני. צביקה פוגל, תת אלוף במילואים. קרויזר, סיירת מטכ"ל. כולם שירתו בשביל איתמר? שנייה, איתמר היחיד שלו שירת. יש שם עוד, אני פשוט לא זוכר את כל השמות שלהם בעל פה. אבל צר לי מאוד שמפלגה כזאת נלחמת כנגד מדינת ישראל יהודית, הדמוקרטית וליברלית, מפלגה גזענית, לאומנית, ובאמת, זו דוגמה לשם דבר. ואני יצאתי בלי תשובה ברורה. האם אתה תומך במכתב הטייסים שראינו אותו ביום שישי האחרון? זו תשובה בסוף של כן או לא? אני לא מחלק ציונים לאנשים שתרמו את החיים שלהם לביטחון מדינת ישראל, אני בהחלט יכול להבין אותם. גם אם היו מדובר בימניים שעכשיו פורשים מהצבא על רקע ההתנתקות, גם אז היית נשאר פרווה? בהתנתקות
לא היה מדובר בשינוי משטרי של מדינת ישראל. התנתקות זה המעקר של אנשים מהבתים שלהם, גירוש אלפים מהבתים שלהם, הרס הבתים, בתי הקברות. זה מצחיק שבאים אלינו בטענות בנושא של התנתקות. אני רוצה להזכיר לכם שמי שעשה את ההתנתקות זו מפלגת הליכוד, ונתניהו הצביע 4 פעמים בעד ההתנתקות. אז אתה יודע, מה אני יכול להגיד? טוב, מה אתה אומר על הסיפור של אהוד ברק, הווידאו שנחשף בשנת 2020, לפני הפיכה משטרית, לפני הכל, כבר התווה את כל המאבק, את הסלוגנים, את הסיסמאות, הכל היה מסודר. זה כאילו התוכנית איך להוריד את נתניהו הייתה מוכנה, רק חיפשו את התירוץ, על מה להלביש את זה. אני לא ראיתי את הווידאו, מודה, באמת. לא ראיתי, רק שמעתי שהוא חתוך. זה מה שקראתי בטוויטר. יש ביוטיוב אם אתה רוצה לראות את השעה וחצי המלאה. להציג את המחאה, כאילו, כשיש איזושהי מזימה של אהוד ברק, באמת, הליכוד מחפש פה אויבים, התנפלו על אהוד ברק, באמת, זה פשוט לא רלוונטי, זה לא נכון, וזה לא היה נכון, ואין פה שום מזימה, יש פה מחאה, הכי אותנטית, הכי לגיטימית, הכי לא למה שהייתה בהיסטוריה של מדינת ישראל. אנחנו השבוע מציינים את 9 באב, ואי אפשר להימנע כשאנחנו מסיימים מהשאלה, שאנחנו שואלים אתכם כנבחרי ציבור, מה ששאלו אותנו כאן מעבר לזכוכית. איפה נבחרי הציבור שיובילו את הציבור להסכמה, כשרואים את ההתנגשות הזאת שבאה לקראתנו? לפיוס במקום חורבן. ועזוב את החלק של הליכוד, נשאל אחר כך את נציג הליכוד. איפה החלק שלכם? אין ספק דווקא בגלל שמדובר בימים האלה, ימים לפני 9 באב, אז זה מעורר הרבה מאוד מחשבות ושאלות לגבי חורבן הבית ואיך למנוע את הקרע שדיברתי עליו. טוב, אני שוב אומר, אנחנו מוכנים לדברות, גם אם אנחנו חוטפים על זה מהמחאה, מילים לא פשוטות, אבל אני חושב שרוב הציבור רוצה הסכמה רחבה, ואני יכול להביא לכם דוגמה מעולם הספורט שהוא קרוב אליו, שאני קרוב אליו. בדרך כלל חוזים משמעותיים בקבוצות הספורט לא נחתמים בימים שלפני השבוע, רק אחרי. אני חושב שהקואליציה צריכה ללמוד מזה ולעצור את זה. כן. אוקיי, חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו איתנו חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, שלום לך. שלום, שלום. שלום, תראה, אנחנו ערב ההצבעה. מה הסיכוי שכמו בפעם הקודמת, תחת איומי ההסתדרות, גלנט, אולי עוד מישהו מהליכוד, שעדיין לא ידוע שם מי המצביעים הסודיים שעלולים להציק, בסוף לא תהיה הצבעה? תראה, ידנו מושטת. ידנו הייתה מושטת כמעט מלכתחילה. הרי אתה יודע שאתה מדבר פה עם חברי כנסת שמייצג סיעה, מייצג קואליציה, שתחילה ריקחה את הרפורמה, לאחר מכן איש אתה אותה, עברנו לבית הנשיא, זאת אומרת שבאנו באמת בטוב. עכשיו לגבי מחר ההצבעה, בעניין עילת הספירות, בגלל שהדמוקרטיה יקרה לנו, בגלל שהדמוקרטיה חשובה, בגלל שלמערכת בחירות או לתוצאות בחירות יש משמעות במדינת ישראל, בגלל שגם ל-64 מנדטים יש גם כן מה להגיד, מתחשבים במיעוט, אבל גם מותר גם להתחשב ברוב, אתה יודע, בדמוקרטיות, אז עילת הסבירות מחר תעבור, ושוב אני אומר, אני מאוד מקווה שזה יעבור עדיין, בהסכמות, עד הרגע האחרון ממש ננסה להשיג. אתה בטוח שגלנט? אוקיי. כן, אתה יכול לומר בוודאות שיהיו לכם את כל אצבעותיהם של חברי הליכוד, אתה בסוף מייצג את סיעת הליכוד. כולל גלנט, יולי אדלשטיין, ביטן. על שאר סיעות הקואליציה נראה שאין ספק בכלל. דווקא אצלכם מתעוררות שאלות. אני לא רואה סיטואציה שאין לנו את האצבעות הנחוצות כדי להעביר את הרפורמה, מהסיבה הפשוטה שאנחנו תומכים ברפורמה. יש ישיבות סיעה. במשך שבועות ארוכים אני מדבר עם חבריי לסיעה. אנחנו גם מדברים, אתה יודע, כולל גלנט? בתוך המליאה עצמה. הוא מצדד, הוא תומך ברפורמה המשפטית. פעם קודמת הוא פותר, נזכיר לך. תראה, בוא נעזוב עכשיו את ההצבעה, את מספר קולות, ונלך לעניין אחר. במחאה הזו, באופוזיציה לרפורמה הזו, ואגב, מותר להתנגד לרפורמה, באופוזיציה דבר לגיטימי, אנחנו דמוקרטים, מותר למחות, מותר להפגין, הכל טוב ויפה. מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו היא כפולה. אחת זה באמת עם אותם פורי חוק בקרב המחאה, אותם ראשי מחאה שפשוט... אתה קורא להם פורי חוק? האנרכיסטים למיניהם, איך תקרא להם? אני לא מדבר על אלה שמתנגדים. חוץ מלחסום כבישים שגם מימין עשה בעבר, אפשר לדבר על תגובות המשטרה. יש כללים, יש חוק. אמר אפילו המפכ"ל, אין שום שוטר פצוע, לא היה שום דבר לא חוקי. אני לא יהיה מוכן להכשיר, כן, עבירות בשם איזה נאורות של איזה המצאה, על איזה איום על דמוקרטיה בישראל. עכשיו לגבי השאלה שלך הספציפית. תראה, קרה דבר, נפל דבר בישראל, וזה הדבר החמור ביותר שקרה כאן. זה בטח לא הרפורמה, בטח לא עילת הסבירות, שכולם יודעים שזה דבר שהאופוזיציה אפילו רצתה בזה, בימים כתיקונם,
100 אצבעות, זאת אומרת, 100 חברי כנסת מצדדים בעילת הסבירות. יותר מזה, כאשר ציטטנו את השופט סולברג, שופט עליון, אז מיד באים ואומרים, הוא מתנגד לו, אז הוא מתנגד באמת לפרוצדורה. הוא אומר, הייתי עושה את זה בפסיקה ולא בחקיקה, אבל כן הוא היה משנה את עילת הסבירות, כן הוא היה מצמצם אותה. אבל מה הדבר פה החמור ביותר בסיפור הזה? זה הכשרת הנושא הזה של סרבנות. מיד אני רואה את הסמנטיקה. לא, זה לא רצון להתנדב, אבל כן זה פגיעה בצד. לא משנה. השורה התחתונה... יכול להיות שאתם צודקים, אבל אין לכם ברירות. כלומר, אתם צודקים, הסרבנות היא לא בסדר. היא הורסת, היא מסכנת את ביטחון ישראל, אבל היא משבשת את כשירותו של צהל, של חיל האוויר בראש, ואולי זה יכניע אתכם למרות שאתם צודקים. אוקיי, אז זאת אומרת שבמשמרת שלנו, באמת יש, השתנו סדר עולם במדינת ישראל. במשמרת שלנו, מדינת ישראל כפופה למחאה, מדינת ישראל כפופה לסרבנים. לא אמרתי לצבא. שוב, אתה צודק, ברמה העקרונית אתה צודק, אבל שיש לנו אתגרים ביטחוניים כאלו גדולים. זה בדיוק כמו במחאה. עילת הסבירות חשובה יותר, אבל עילת הסבירות תהיה חשובה יותר מקשירותו של חיל האוויר שמגן על מדינת ישראל? הדמוקרטיה הישראלית חשובה הכי הרבה. הדמוקרטיה הישראלית כן חשובה, אבל גם ביטחון המדינה, וצריך לשמר את שניהם. רוצה לומר, אם מחר ממשלת ישראל נכנעת לתכתיב או לתכתיבים, זהו זה, אתה יכול לבטל בחירות, כי מחר זה מישהו אחר שיעשה את זה. הבינו את השיטה, נגמר הסיפור. נגיד לך יותר מזה. שמעתי הבוקר באחד התוכניות, באחד המתחרים שלכם, אולי תדאגו, אתם טובים מאוד, שמעתי את אחד המתחרים, באים ואומרים, גם ב-2015 היה איום לסרבנות. יפה מאוד. האם ב-2015 ראית את הממשלה חוזרת בה? האם אתה רואה בכלל בעולם, אתה יודע, יש כל כך הרבה מחאות, קץ הדמוקרטיה, ואני הזכרתי את זה לא מכבר, בארצות הברית, כאשר טראמפ זוכר, זה הקץ הדמוקרטיה, כאשר ביידן זוכר, גנבו את הבחירות, כאשר בצרפת רפורמת הפנסיות, אז קץ הדמוקרטיה. הברקסיט, קץ האנושות בכלל. ראינו את נתניהו רק במרץ, מעכב את החקיקה, והשמיים לא נפלו, הממשלה לא הפסיקה למשול, למה לרוץ עכשיו קדימה? אפילו גלנט מציע, הרי הוא הציע להאריך את מושב הכנסת, בעוד שבוע, שבועיים, ולנסות להגיע להסכמות. כי הרפורמה... הצד השני רוצה עכשיו לחזור לבית הנשיא, למה לא? כי הרפורמה הזו היא לא גחמה. הרפורמה הזו זה צורך חשוב. אומרים את זה גם כן אנשי מקצוע, הרי היה, ועוד פעם אני אומר את זה כבר אי אפשר לשמוע, זה כמו תקליט שחוק. שר, לפיד, אנשים מאופוזיציה, שופטים, שופטי עליון, אנשי אקדמיה, כולם מצדדים בזה, שבעצם מה זה אומר עילת הסבירות? מה זה בעצם אומר? זה לא אומר שזהו זה, אני מפרק את השופטים מכוחם רחוק מזה. יש עוד כל כך הרבה עילות ואתם יודעים את זה טוב ממני. אבל העניין הזה, הג'וקר הזה שהם נתנו לעצמם ב-1980, אין, פה אתה מחזיר את הסדר לכנו, הג'וקר הזה הוא לא אצל שופטים, הוא אצל נבחרי ציבור, שהם מייצגים את הציבור, ואם מחר אני לא טוב, אז יחליפו אותי. פעם ימין, פעם שמאל, זה היה בהיסטוריה הפוליטית שלנו. אבל לבוא ולהציג את זה, ומה מפריע לי בסיפור הזה? שני דברים. אחד, הסרטון המחריד של ברק, ה-555, שבו אתה רואה איך הכל מתוכנן, כיצד לפני 3 שנים, הוא כבר יודע שבראש המחאה עמוד אישה, יש אישה, פרופסור מסוימת. הוא כבר מדבר על... שוקמר ורסלר, כמובן. שוקמר ורסלר. הוא מדבר על... מה עוד זה היה? כן, כן, על איציות. על הסלוגנים. על כל הסלוגנים השונים. על מרי אזרחי. אתה רואה גם את העניין הזה של הגופות הצפות. אחרי זה אומרים לי שלא, הוא אמר שהוא לא רוצה את זה, אבל הוא זרק את זה לאוויר, כתנאי שאני אחזור. אלה דברים חמורים יותר מזה. איל מלא, אם הייתי איזה חיזר, נחתתי עכשיו באולפן שלכם, אני ממאדים, נחתתי, אני רואה את הדבר הזה, אני יכול להגיד, ניחא. מאחר ואני חי במדינה הזו, אני רואה את הטרלול, את הקרוסלה שמסתובבת יותר ויותר מהר, את הסחרור הזה שאנחנו נמצאים בו ב3 שנים האחרונות, עם 5 מערכות בחירות, עם משפט שאחורים השופטים עצמם אומרים על שוחד, עם חרמות, עם הדגלים השחורים, עם הקורונה, הדיקטטורה של הקורונה, כבר היינו במושג הזה, דיקטטורה. כל הסיפור הזה, זה כיצד אני לא מכבד את הדמוקרטיה הישראלית, כיצד אני מפיל שלטון. עכשיו, אם אני נכנע לזה... אנחנו הולכים לאירוע חמור. סביר להניח שדירוג האשראי של ישראל ירד. אנחנו כבר שומעים את הקולות מחברות האשראי. יכול להיות מחברות דירוג האשראי. יכול להיות שאנחנו נראה פתאום את צהל בלי כשירות של חיל האוויר. אתם הולכים... ואנחנו כבר רואים את חיזבאללה מחמם את הגבול. מנגד, אומרים לכם, תנו לנו עוד שבוע. אפילו עם דדליין לחקיקה, שבוע, שבועיים. מה אני שומע? מה קרה? ערב חורבן הבית, אי אפשר לעשות את האקט הזה, שאולי דרך זה להגיע להבנה? כאשר אני שומע אותך, אתה יודע מה אני שומע, מה המסקנה שלי? זה פשוט, לא אתה חלילה, אתה רק מייצג דעות. סחיטה באיומים. מדינה הנתונה לסחיטה באיומים. עכשיו, אנחנו פה הריבון, אנחנו פה השלטון, באנו בטוב, אנחנו בטוחים גם בצדקת דרכנו, אנחנו גם יודעים מה הסחורה שאנחנו רוצים, מה החקיקה הזו. אז תמשיכו עם הוועדה לבחירת שופטים, תמשיכו עם יתר חקיקה, כי גם שם אתם לא מתקדמים, כי מפני שנסחטתם באיומים. אבל הנה, יפה שאתה מזכיר את הוועדה הזו, הרי ראית את השר אמסלם, שהצטרף גם כן בין היתר למשרד המשפטים, מדבר היטב על בחירה או על ועדה מאוזנת, זאת אומרת שרואים שאנחנו באנו בטוב. הרי
כל אותם אלה, בוא, יש לי שאלה, בוא, שאלה. שחצי לקואליציה, חצי לאופוזיציה. אני רוצה שהצופים, מאוזנת, אמרתי. עם בסקרים, תמיכה גדולה במעלה. חוק היועמ"ש, אם אתם לא עושים כלום, אתם מוכנים להיסחט באיומים, רק על עילת הסבירות לא? אתה לא יכול מצד אחד להגיד, אתה לא עושים כלום, מצד שני, כשאני אומר לך מחר, אנחנו מעבירים את זה, אז למה אתם מעבירים את זה? תחליטו. אתה מבין? לא, זה הוא אמר, ואני מייצג את זה הפוך. מנסים לשים את הימין במצב ש... וזה בדיוק הסיפור בשנים האחרונות, זה הסיפור של הימין הישראלי. מה שהוא לא יעשה, זה רע. ולמה? כי מ-1977, עת הייתי בחור צעיר, וראיתי וצהלתי כאשר בגין זכה, ואני רואה בטלוויזיה בשחור לבן, גרונדינג לצורך העניין, את חיים יבין מבשר עם פרצוף 9 באב, שבגין ניצח בבחירות, ומיד אחר כך שמענו את להחליף טעם, כל אימת שימין בשלטון, כל דבר שאנחנו עושים זה פסול, כל דבר. אז אני רוצה להגיד לך דבר אחד, יצחק בן אהרון, יפה אמרת. עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר מאוד מאוד פשוט. באנו לפה, כאשר זכינו בבחירות ב-1 בנובמבר, הציבור שלנו, דבר אחד הוא אמר שם בבנייני אומה, משילות, משילות, משילות. בין היתר משילות, מדינה, עשת, ממשלה נבחנת, קואליציה נבחרת, שלטון נבחן כאן בין היכולת שלו להעביר חקיקה. אילו, אני, בועז, הייתי משוכנע, הייתי חושב שהדבר הזה מוביל לפגיעה, לפגיעה בחוסן של המערכת השיפוטית, אמן לי שהייתי מתנגד לה. למה? כי היום אני בשלטון, מחר אני באופוזיציה, ואני דמוקרט, אני ליברל, ואנשים יודעים זאת היטב. עכשיו יותר מזה, מה מפריע לי בכל האינדוס התודעה שראית? אגב, שליברל, דמוקרט ואיש חירות, איש הליכוד, ברור. אתה מרגיש היום בבית כשאתה מסתובב בתל אביב? אתה תל אביבי עם ילדות. תקשיב, קודם כל, אני אוהב את העם שלי. אחד הדברים שעושים לי צביע... שאלה אם העם אוהב אותך, העם התל אביבי. רגע אחד, קודם כל, אתה יודע, אני אוהב אותו. אני אוהב את עם ישראל, ואני אוהב את אלה שהצביעו לי, ואת אלה שלא הצביעו לי. הם אוהבים אותך, אתה הולך בתל אביב, מה אתה מקבל? קודם כל, הם לא חייבים לאהוב אותי. הם לא חייבים לאהוב אותי, אבל הם חייבים לאהוב את הדמוקרטיה, הם חייבים לכבד. מה אתה מקבל? איזה תגובות? איך החיים שלך בתל אביב? מה תחילת החקיקה? הם חייבים, כן, חייבים, מה זה חייבים? מצופה מהם, לכבד נבחר ציבור. כאשר ב-1993 יש את הסכמי אוסלו, אני אוהב את זה, אני לא אוהב את זה, עבר בכל אחד, אני מכבד את זה. בגידופים שרבין אני מכבד את זה. שנייה אחת, כאשר יצחק רבין, זיכרונו לברכה, נרצח, אני אז כתב בפריז, נמצא במכונית רנו אספס עם שלום ענבר, כתב חדשות, אני מכנה את האוטו בצד, אני בוכה, אני מתייפח. לא הצבעתי, לא התנגעתי לאוסלו, אבל זאת אינסטיטוציה, אני מכבד אותה. זו הדמוקרטיה. היום אתה בשלטון, מחר אתה באופוזיציה. מכבדים אותך, בועז ביסמוט, אתה תושב תל אביב, אתה יוצא מהבית ברחוב, מכבדים אותך בתל אביב, או אתה מקבל נאצות? אז דע לך שבתל אביב, בתל אביב, העיר שלי, כמות האנשים שפונים אליי, כן, מברכים אותנו, מחזקים אותנו, ומבקשים אותנו להמשיך, היא עצומה. גם בתל אביב. אבל מדהים. זה שבאינדוס התודעה הזה, אתה רואה בתקשורת רק צד אחד, אתה רואה, וזה מה שמפריע לי בסיפור. אני רוצה לשאול אותך, אפרופו תקשורת, דובר צהל הוציא שבוע שעבר, אותו דובר צהל שלא שמענו אותו מדבר מילה על הסרבנות, פתאום כאשר יש סרטון כזה, תוך דקות, הודעת גינוי נחרצת. איזה אתה... סרטון רק, תגיד על סרטון. הסרטון, לא כן. מכיר, כן. מכיר, חייל בכוח הדעה. שכאילו מראה שחיל האוויר לא ייתן גיבוי לחיילי קרקע, חיילי חיר, תומכי רפורמה. אתה מרגיש שדובר צהל משתתף פה במאמץ התקשורתי של השמאל? שהוא חלק תראה, ממנו? אני לא אגיד מילה אחת רעה על צהל, ובטח לא על דובר צהל. גם לא פה... על... אל תגיד עליהם, על ההתנהלות הספציפית. תראה, דבר על ההתנהלות. אני ליברל, אני דמוקרט. אין לי כמוכם כיפה לראש, אבל יש כמה פרות קדושות במדינה שלנו. כשאני בשבת עם הבן שלי בבית הכנסת, אני רואה את ארון הקודש, אני רואה את התורה כשמוצאים אותה בחרדת קודש. זה בשבילי פרה קדושה. כן, כל שבת, כל שבת. הרגע אגב שהבן שלי מתחת לתלית שלי בתפילת מוסף, זה הרגע שבו אני מתדלק. זה אני מתדלק לכל השבוע, זה הרגע שמחזק אותי. כל אחד יבחר, זה מחזק אותי. עכשיו רגע אחד, יש עוד פרה אגב, קדושה. אגב, בתוך כל השיחה הצינית, הפוליטיקה, אלו השניות המרגשות באמת. חדתי לא רק של החרדים. הערכיות. כי ככה אני חושב, אגב, היו אתמול הרבה... שבאדם מדבר על הבן שלו, על תדלוק רוחני, על זה, אלו הרגעים של האמת בתוך כל הבניין הזה. יותר מזה אני אגיד, אני מקווה שאני עומד במבחן, אתמול היו הרבה דברים בבית הכנסת, היום היו כנראה הרבה דברים בכנסת, אבל בסדר, זה חלק... פרשת דברים, רק נסביר לצופים שלא מכירים. אחר כך שבאים לסעודת שבת זה על איזה בגט צרפתי טוב? חלה, מתעקש על החלה. חשוב, בטח חשוב. חשוב מאוד יהדות. נחזור לדובר צהל. אבל נחזור למדינה היהודית שלנו. דובר צהל, ביקשנו את יחסות. יש פרה קדושה, וזה צהל. צהל זה פרה קדושה אצלי. אני זוכר את אבא שלי ב-67, ב-73, אני זוכר אותי עם הדחל הים, אני זוכר רגע מרגש. יש לי 3 רגעים מרגשים בחיים שלי, דיברתם על קצת להיכנס לפרטיות, שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים. 3 רגעים מרגשים. זה הברית של הבן שלי, זה רגע שאי אפשר להבין, לדמיין. זה הרגע של... רגע, שאלנו על דובר צהל, אתה כבר מדבר על חינוך הילדים, על הברית, על... והרגע שאני מביא את הבת שלי לאוטובוס כשהיא מתגייסת. לכן אני לא אגיד חצי מילה רעה על צהל. אני אגיד לך יותר מזה. אני מאמין, או מה זה אני מאמין? בואו נסתכל מה היה אתמול כדי להבין מה יהיה מחר. היו 2 מבצעים, נכון? צבאים מאז שאנחנו חזרנו לשלטון. היה אחד בעזה והיה אחד בג'נין. האם שמעתם על סרבן אחד?
האם שמעתם על טייס אחד שלא נכנס לקוקפיט? על לוחם חיר אחד שלא הלך להילחם? אני מאמין בצבא שלנו, בלוחמים שלנו, אני אוהב אותם, ואני לא יכול בכלל להבין. אתה יכול לדבר על ההתנהלות ולא על האיש? אני רוצה לשאול. עבורי שלוחם או טייס ישראלי... על ההתנהלות ולא על הפרסונה, אפשר להגיד מילה? ההתנהלות פה הייתה שגויה בלי לדבר על הפרסונה. שוב אני אומר, אני לא אגיד מילה אחת רעה, לא על צהל ולא על דובר צהל. אז מבחינתך גם הטייסים שחתמו על המכתב, לא חצו עדיין את הקו האדום, אתה אומר, אני אבחן אותם, האם הם יגיעו לשירות בפועל או לא, לא לפי הדיבורים. תראה, יש בצבא, יש את עמדת השין ג' מה תפקידו? היום אני צריך אולי להגיד שצריך לעשות הגדרה חדשה לעמדת השין ג' השין ג' היום הופך להיות אחד האנשים הכי חשובים בצהל. מה תפקידו? למנוע מהפוליטיקה להיכנס פנימה. וזה דבר שאנחנו שאני פשוט לא מוכן לקבל. לא מוכן, בין אם זה ימין ובין אם זה שמאל. היו אגב גם החלטות של ממשלת ישראל, שאני לא אהבתי, אני לא אהבתי את הסכמי אוסלו, אני לא אהבתי את ההינתקות, אני לא אוהב שאנחנו נפרדים מילה. יש לי עוד לפני, רגע, לפני תשעה באב. שאלה אחת, לפני, אם ברשותך. מהאדמה שלנו, אני לא אוהב את זה, אבל... אתה יודע מה, אנחנו באים גם ממגזר. כאיש ימין שמכבד את השמאל. איך אתה מסביר את העובדה שכמעט כל אלופי צהל בעבר והרמטכ"לים לשעבר לא בצד שלכם, והיחיד שכן... גם מוסד, גם שב"כ. גם כן. פוסח לשתי הסייפים. גם מוסד, גם שבק, הממסד הביטחוני לא איתכם. אז אני לא אגיד שם, לא אגיד שם. חזרתי לארץ מהשגרות שלי במאוריטניה, הייתי באיזה פאנל, והיה שם איזה ראש של ארגון רציני, אני לא אגיד את שמו, לא אגיד את שמו מפת כבוד לאיש, הוא גם לא נמצא כאן כדי להגיב, והוא דיבר בצורה שאני קצת מכיר את האיש, הוא היה בתפקיד חשוב מאוד, בארגון חשוב מאוד. והשתקלתי עליו, ובסוף התוכנית בחדר איפור אמרתי, אבל אני מכיר אותך, חושב בדיוק ההפך. ואני לא יודע למה, ואני אגיד עכשיו דבר שאני כבר הרבה שנים חושב עליו. אם זה שגרים לשעבר, אם זה אנשי צבא לשעבר, אם זה אנשי שבק לשעבר, אם זה אנשי מוסד לשעבר, מה קורה במדינה הזו? כשאתה בתפקיד, אתה עושה דברים, וכשאתה לשעבר, פתאום אתה מתגלה כס, זאת אומרת, אז מה, כל החיים שלך אתה הגנת לה, היית בראש הצבא, שלחת למבצעים ולפעולות, כאשר למעשה... פתאום אתה מצטרף למחאה או לעקרונות, או לא לעקרונות, לרעיונות שנוגדים את העקרונות שלנו. אני חייב להגיד לך שכבר שנים ארוכות, לא חיכיתי למחאה הזו, כבר שנים ארוכות, כי לא חיכיתי לרפורמה. הדבר הזה כבר קיים הרבה שנים, נמצא בארוחות ערב אצל שגרים, ואני רואה שגרים לשעבר, סליחה שאני אומר את זה, מטנפים על החלטות של ממשלת ישראל. יש דבר אחד במדינת ישראל, דמוקרטיה במדינת ישראל עבור אנשים מסוימים, היא בתוקף רק אם החבר'ה שלהם בשלטון. אם אנחנו בשלטון, אז הדמוקרטיה הזו לא קיימת, וזה דבר שמחר יעמוד למבחן. אם מחר ניכנע ללחץ הזה, אז זהו, אפשר לסגור את העסק. אוקיי, שאלה לפני שנדבר כמה מילים על תשעה באב, ראש הממשלה נתניהו, שאנחנו מאחלים לאורך ימים ושנים בבריאות מלאה, פתאום התברר הבוקר שהיה משהו בשבוע שעבר, בבדיקת אק"ג לא יצא תקינה, ולא דיווחו על זה לציבור, אמרו שהכל תקין. למה? וגם הלילה לא דיווחו לציבור, נכנס לאירוע, ויש, שמים לו ממלא מקום, הכל נודע בדיעבד. יש איזושהי תחושה של רפובליקת בננות. ראש הממשלה הושפז לפני שנכנס, הגיע לבית החולים לפני שבוע, התייבשות, שמענו גם את הרופאים מדברים, הרופאים דיברו, והחליטו שם להתקין את המכשיר, את מכשיר הניטור. אבל אמרו שהכל תקין, הכל בסדר, רק התייבשות, הבדיקות פיקס. עברו כמה ימים, ויש מכשיר ניטור, עכשיו במקרה בא לעשות, אני את המכשיר הזה קצת מכיר, הזכרנו את הבן, אז אני מכיר את זה, אני מכיר את זה מהבן שלי. אז המכשיר ניטור, אז אתה יודע, פעם הוא אומר ככה. לא, אבל היום יודעים ששבוע שעבר כבר היה לו בדיקה לא תקינה ב-EKG. לא רק שלא הסתירו, השקיפות הייתה מוחלטת, הרופאים לפני שבוע, שמעת אותם מדברים. המכשיר הניטור, הרי אנחנו ידענו מזה. ויותר מזה, לפני שראש הממשלה נכנס להליך הרפואי, שברוך השם עבר בשלום, ונאחל כמובן לראש הממשלה אריכות ימים, הוא בעצמו, בקולו, בישר לאומה, מה הוא עתיד. אבל הוא לא אמר שהאק"ג... בעודנו מדברים, התפרסם שיש גורמים שמעורבים בטיפול ראש הממשלה, שאומרים שהאק"ג שלו כבר תקופה לא 100%. ונוסיף לזה את העובדה שהוא נכנס לטיפול בלילה, והציבור יודע על זה רק בבוקר. למה בד בוועד, אם ההודעה לממשלה, והבחירה ביריב לוין כממלא מקום, לא מודיעים על זה לציבור? יקרי, קודם כל, ראש הממשלה הודיע את זה בקולו, אתה יודע, לפני שהוא נכנס להליך, מי שהיה ער קודם לכן, ידע את זה קודם לכן. אבל ישנו את זה בדיעבד. אנשים שעדיין לא התעוררו, עדיין לא יודעים את זה, אתה מסכים איתי, מה זה בדיעבד? מה אתה רוצה שהוא יגיד את זה, שהוא יבצר את זה לפני שקורה, כשהוא עולה לתורה בבר מצווה, שהוא יודע בתאריך זה וזה ב-2023, יהיה לי ככה וככה. חבר'ה, קצת. גם את מצבו הרפואי של ראש הממשלה כעת, ואגב, עבר את ההליך הרפואי בהצלחה רבה,
לא ייתכן שכל דבר שקשור לראש הממשלה נתניהו, ינקחו אותו. כל דבר, שים לב, זה דבר מטורף. ואם הוא לא עשה איזה משהו, אז ימציאו איזה משהו. שוב אני אומר, הייתה פה שקיפות, ודבר שהוא חשוב לציין, ראש הממשלה איתנו הרבה מאוד שנים, ואנחנו נאחל לו, יש כאלה שיגידו יותר מדי, יש כאלה כמוני יגידו לא מספיק. אבל ראש הממשלה הוא ראש הממשלה מאז 1996 עם הפסקות מסוימות. גם מבקריו, גם האופוזיציה, משפחים את אופי העבודה שלו, את כמות העבודה שלו, את האינטנסיביות המטורפת שלו, שאנחנו לפעמים לא עומדים בקצב. יותר מזה, אנחנו רואים אותו, זה הממשלה השישית שהוא עומד בראשה. אז חבר'ה, זה לא רק שאנחנו, זה לא רק שיש שקיפות, אלא שגם כי את ראש הממשלה רואים מ-1996. בוא נסיים עם תשעה באב שחל השבוע, חורבן פיזי של הבית, שהתחיל מחורבן חברתי בתוכנו, ואנחנו בימים של גם סכנה חברתית לאומית גדולה. תובנה שלך, איפה אתה כנבחר ציבור רואה את התפקיד שלכם, אולי תובנה שחשבת עליה במהלך השבת ככה בעניין הזה. כן, אני אוהב את עם ישראל. אני אוהב גם את אלה שלא הצביעו לי. אני אוהב את אלה עם השקפת עולם שונה ממני. אני חושב שאחד הדברים המדהימים שעשה דוד בן גוריון ב-1950, כמדומני, כשהוא מגיע לבני ברק, לחזון איש, זה כי הוא מבין את זה. הוא מבין שיש לנו פה פסיפס, והוא מבין שהסטטוס קוו חיונית, והוא מבין עוד דבר שהרבה מנהיגים גדולים בהיסטוריה הבינו. אחידות לאומית. בלי אחידות לאומית אין מדינה, אין לאום, אין ישראל. אחידות לאומית חשוב, חשוב, חשוב. ובן גוריון הבין את זה. כשהוא הלך לאום, הוא התעקש שאגודת ישראל תתמוך גם, ואז נולד המסמך של הסטטוס קוו. הסטטוס קוו הוא מסמך כל כך חשוב, כאשר הם מנסים לערער אותו מאלה ואלה. לא ניתן, כי הדבר הזה הוא כל כך חיוני. עכשיו, לאן אני חותר? אני חושב שלי יש כבוד גם כן לאופוזיציה, ואמרתי לכם קודם לכן, כאשר התקבלו החלטות בממשלה שאני, בממשלת ישראל, מהצד השמאלי שאני לא אהבתי, כיבדתי, נקודה. והעניין הזה באמת של לכידות לאומית היא חיונית. מה שמעציב אותי, זה דבר אחד. אני מסתכל עכשיו בפרספקטיבה היסטורית. וכאשר עשיתי שלשום את ההשוואה בין אהוד ברק לחסן נסראללה, שהם אנשים מסוכנים לישראל היום, ואתמול הוא היה אדם שהרצתי, גיבור ישראל, רמטכ"ל, אמרתי לך שאני מכבד אינסטיטוציות, שר פנים, שר חוץ, ראש ממשלה, אני מכבד אינסטיטוציות. אבל אדם, ולאן אני חותר? כי אתה אומר תשעה באב. נגד טרור, ידענו, נדע להתמודד, יודעים להתמודד. יש לזה מחיר, אבל יודעים להתמודד ולא נכנעים. נגד צבאות ערב, מלחמת השחרור, לא צבא אחד, לא שניים, גם לא חמישה, כמו שאומרים, שישה צבאות ערב. איראן, אויבת גרעיני, דוקטרינה פה משתנה, ואנחנו מתמודדים מול זה, ונדע גם להתמודד. יש דבר אחד שלא ידענו בעבר. לא נדע היום ולא נדע בעתיד. זה מלחמת אחים. לכן השמאל, לכן הימין, לכן החילוני, לכן חרדי, לכן הנוצרי, לכן המוסלמי ישראלי. כולם יקרים לי, וכולם עבורי הם אזרחים, אזרחים שווים. הגיע הזמן שנרגע, נוריד להבות, עילת הסבירות, לא שהיא לא פגיעה בדמוקרטיה. היא באה כדי לאזן, היא באה כדי להפך, היא מחזקת את הדמוקרטיה, ויום אחרי שנעביר את זה מחר בעזרת השם, מילה אחרונה, ישראל תמשיך להיות דמוקרטית, הפלאפל שתוכלו ימשיך להיות פלאפל דמוקרטי, תעלו על אוטובוס דמוקרטי, תיסעו בשביל אופניים דמוקרטי, והסבתא שלכם והנכד שלכם ימשיכו להיות דמוקרטיים. חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, תודה רבה שבאת אלינו. תודה שהזמנתם אותי. טוב, פרשיות השבוע עוד לא התחילו כשאנחנו מצלמים תוכנית זו, אבל אנחנו נסיים כרגלנו בפרשת השבוע, והיא פרשת ועת חנן. מה הכנת לנו, אבי? אני רוצה להפתיע אותך עם דבר תורה של הראש ישיבה שלך, שעכשיו שוכב על מיטת חוליו, וראיתי איזשהו הרב ברוך מורדכי אזרחי, זקן חברי מועצת גדולי התורה של דגל התורה, איש בעל יכולת נאום מרשימה, אתה יודע, הוא תמיד מזכיר את בגין בנאומים שלו, וקראתי טקסט מאוד מצמרר וכואב של תלמיד שלו, שמתאר איך הוא אצלו בבית החולים, והוא אומר, והרף שכוחו בדיבורו לא יכול לדבר. שותק. שותק. אז יש דבר תורה נפלא שלו על פרשת ועת חנן, שגם מתחבר למה שאנחנו חווים כאן. הרי משה רבינו מתחנן אל הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר, כמניין ועת חנן, 515 בקשות, תחנונים. תחינות. מתחנן משה להיכנס לארץ. המדרש אומר, הוא אמר, תגלגל אותי אפילו כציפור, רק שאני אכנס לארץ. וואו. הקדוש ברוך הוא מסרב, למה? על איזשהו משהו שנראה מינורי. עיקה, דיבר. שהוא במקום לדבר אל הסלע, הוא עיקה לסלע. זאת אומרת, הוא יכל לדבר אל הסלע, ואז להראות שהקדוש ברוך הוא מוציא מים מסלע, ובמקום זה הוא עיקה. שואל הרב ברוך מורדכי אזרחי, על זה אתה לא נותן לגדול מנהיגי ישראל להיכנס לארץ? מה המסר כאן? אומרת, ומה הבעיה בכלל? אז זה לא עונש, אומר, זה מסר. והמסר הוא כזה, והוא כל כך רלוונטי לימים אלו. אם אתה, משה רבינו, מנהיג הדור, המנהיג באמת,
שאחר כך מהווה מסר גם למנהיגים שבאים אחריו, יכול לעשות עוד קצת בשביל לשים את העם במקום טוב יותר. אתה יכול לדבר ולא להקות, ויש גם משהו סימבולי בדיבור ולא בהקעה, ואתה בסוף בוחר לחוס במקל, אז המינימום הנדרש ממך כמנהיג הוא המקסימום האפשרי. אתה לא יכול להסתפק בפחות מהמקסימום כשאתה בא ועושה לטובת העם. תובנות... זה מסר אדיר שכל כך רלוונטי לימים כן. אלו. אם אתה יכול לדבר ולא להקות, ואתה בסוף בוחר במקל עם כל הנסיבות המקלות, אז אין לך את הזכות להמשיך ולשמש כמנהיג העם, גם אם אתה עם כל הזכויות של משה רבנו. מדהים, מדהים. מסר אל המנהיגים, שאני לא יודע מה הסיכוי שהמנהיגים שלנו יאמצו אותו, אבל לפחות שישמעו עליו, ואולי ביום מן הימים תבוא התבונה. תודה רבה, אנחנו מסיימים את שחור לבן לערב. תודה רבה, אבי. תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים. תודה רבה לכם הצופים. אנחנו ניפגש כאן בעזרת השם שוב בשבוע הבא. צום קל.